ב7 לאוקטובר היינו אצל ההורים של בעלי. כאילו שמענו אזעקות, התעוררנו, והבנו שיש משהו יותר גדול. אח שלי התגייס לכיתת כוננות ביישוב שלו, ובעלי גם כן הוקפץ ונסע צפונה. בעלי עכשיו נמצא בעזה, הוא ביחידת כפיר. בעלי הוא נהג של טנק, חיפשו שם נהג, הוא ישר עלה על הטנק, והם נסעו, והם בעצם היו הטנק הראשון שהגיע לבארי, להציל שם את האנשים. ברוך השם המכללה מאוד מאוד תומכת. ממש הגיעו לקראת איפה שאפשר, באמת בצורה מאוד יוצאת דופן. אני מרגישה שעוטפים אותי ומכילים ומבינים. I just wanted to let you know, we are strong, we are united more than ever. Thank you for all your support. We feel all the effort and the tremendous love that's coming from all sides of the world. מי כמותכן, בנות יקרות שבחרתם לעסוק בחינוך, אתם צריכות להבין איזו שליחות נהדרת וחשובה וקריטית יש בחינוך. הדברים הקטנים היומיומיים, בניית התשתית לזהות ודרך, בנויה על הדבר הזה. לזכור שאנחנו בתוך משהו גדול, שזה אירוע גדול, זה אירוע חשוב, זה באמת להציל את עם ישראל, וזו זכות גדולה להשתתף בזה. זה למען מטרה מאוד נעלה וגדולה. תהיו חזקות, תמיד תהיו בשמחה, ובעזרת השם זה ייגמר בקרוב. סטודנטים יקרים, אנחנו כבר קרוב ל3 חודשים במלחמה, הישגים גדולים, האתגרים לא פשוטים, אבל חשוב שנזכור, זכינו לחיות בדור מיוחד שיהודים יכולים לאחוז בנשק ולהגן על עצמם. יאללה, ניפגש בסמסטר ב'.